המאבק הזה הוא שלנו, שלי, שלכם, של עירונים, של דתיים, של יהודים, ערבים, של כל אחד מאיתנו, באמת, פריפריה ומרכז. זה לא משנה אם המאבק הזה הוא פה, אנחנו קוראים גם לאלה שבצפון, במרכז ובדרום, לבוא לעזור לנו ולהגן על דחפנות כאלה. אנחנו מבקשים הפעם שהתפוח כן ייפול רחוק מהעץ, עם כל הכבוד. ואנחנו הדור הצעיר מבקשים שתהיה כאן משהו אחר, מדינה אחרת. חבר'ה, תודה רבה ובואו להפגין. יאללה.